זו יובל. וזה גל. ואנחנו עכשיו יוצאים לשטח לראות מה אנשים יגידו על הפרסומות המטורפות ברדיו שהולכות לצאת של ויגן אקטיב. יאללה, בוא נראה מה הם אומרים. בואו. רציתי לשאול אותך, יש לך רכב? כן. יש לך אוטו? יש לי אוטו. כן. כרגע לא. אוקיי, אבל נסעת בעבר ברכב. פקקים, אתה מכיר? מכיר פקקים, שונא אותם, כן. כן. לפעמים, כן. לא, אני לא עולה על איילון מ-9 בבוקר עד 10 בלילה, זה... שנהג הישראלי עומד ברמזור אדום, הוא מחטט באף. שרה. כן, שרה? זמרת? גם זמרת, גם מסאג'יסטית, הרבה דברים. בסדר, מעביר את הזמן, מוזיקה, רדיו כאלה. שומע רדיו. שומע רדיו. מקשיבה לרדיו. רדיו. כן. מה שנעשה, נשמיע לך עכשיו גרסה של אחת הפרסומות שהולכות לעלות ברדיו במסגרת ויגן אקטיב. אוקיי. נשמח לשמוע מה אתה חושב. בעוד מספר ימים, פרויקט עולים על התדר ישודר בכל התדרים הכי מושמעים בישראל. אנחנו הולכים להגיע למיליוני מאזינים בכל הגילאים, בכל רחבי הארץ. ויגן אקטיב, כי הגיע הזמן שישמעו גם אותנו.